לא, אני לא מתרגש מהביקורת. אני רק יכול להגיד לו דבר אחד, שאם אין לו, אם לא הייתה לו ברגע זה שרשרת על הצוואר, הוא היה בדרך הבית. זו דעתך. זו לא דעתי, זה ידע שיש לי מכל חבר פה של השבט, שיגיד מה שהוא רוצה, גם מאלה שאיתך בברית, אתה היית המודח של היום, זה לא יעזור כלום. גיורא כל כך בטוח במה שהוא אומר, אני יודע דברים אחרים. אני אשמח לדעת את האמת. אני מוותר על החסינות שלי הערב. אני מעמיד את עצמי להדחה כמו כולם. אם השבט רוצה להדיח אותי, אני הולך בראש מורם. אם השבט יבחר לא להדיח אותי, אז כנראה שגיורא יצטרך להתנצל על אילו דברים שהוא אמר, אולי גם רואי. מי שמעוניין להעמיד אותי להדחה, שיעשה את זה. אם אני אצטרך ללכת, אני הולך בראש מורם. מבחינתי זה גם בדיקה שלי בבני ברית שלי. כמו שגיורא אמר, אם גיורא צודק והם לא בני ברית שלי, אז אני היום לא אשאר בסוף היום חלק משבט בנאו. אם הם כן בני ברית שלי, אז גיורא יאלץ להודות או לא להודות בטעותו. זה גם אפשרות שלי לבדוק עד כמה מאמינים בי. אני נתתי ליונתן מילה מסוימת, אני עומד מאחורי המילה הזאת ב-2000%. אני מאוד הערכתי את השיחה שלו איתי, היא באה מהלב. וכשהלב נפתח אליי, אז גם אני נפתחתי חזרה. כן, אני מעוניין לוותר על שרשרת החסינות ולאות הערכה עמוקה מאוד למה שאותה בחורה עשתה בשבילי בימים הקשים. אני מעוניין להעביר אותה ליאנה. לא שיאנה חלילה זקוקה לה, אבל לא זקוקה. לאות הערכה. אביב מוותר על שרשרת חסינות ומעביר אותה ליאנה. השרשרת החסינות היא על יאנה. איך הרגשה, יאנה? האמת, אני לא מרגישה באמת היום צורך מיוחד בשרשרת הזאת, אבל לוקחת אותה באהבה. אבל יפה לך מאוד. תודה. מה לא יפה לך? אוקיי,